איוש. אוקיי, באיוש אני מנהלת כבר. איוש, וזאתי עוד פעם רומי קלפה. והיום נלמד לעשות דברים. בסרטון הבא אני אלמד אתכם איך לעשות גלגלונים, שזה יהיה סרטון מאוד קצר. אבל מאוד קצר. וזהו, ואני מקווה שאתם נותנים לייק ונרשמים. תכתבו לי בתגובות מה אתם עוד רוצים ללמוד ותלחצו על הקישור. וזהו, זה הכל. ואז אני אלמד אתכם אפילו שפגעתם, ריקודים. זה אפילו לא בתחום הריקודים, אני יכולה גם ללמד אתכם תראו מה שאתם רוצים, לא אכפת לי אפילו לא. הופ, הנה רואים? כי אני יודעת איך עושים את זה. בבקשה. אוקיי, וזהו. ואני יודעת איך עושים כל מיני דברים מאוד מעניינים. אני ארשום לכם מה אני יודעת אחרי זה. כאילו, אני לא ארשום לכם, אתם פשוט תשאלו, אז אני אענה לכם בכן ולא. טוב, נראה לי שהפילטר הזה תופס חזק. טוב, וזהו. ואני מצפה, אני אשים את הקליפס. לא, רציתי לשים קצת מאסקרה, כמו שפה, אני מסתכלה על אותו דבר. שמתי קצת, סתם, איזה מאסקרה, זה פילטר. כן, אז זה פילטר. טוב, ואני מתארגנת להופעה. טוב, אני לא יכולה לקק את השפתיים. וזהו. ואני מתחפשת, תחכו. שנייה, אני טוב. רגע. עדיין, תמשיך. לא, תגידי שלום. שלום. תגיד שלום ילד. שלום. שלום. תגיד שלום דוד. שלום נשמה, מי זה? מישהו שצופה בך. מי זה? מי צופה בי? שלום. ישראל. תגיד שלום לישראל. שלום לישראל. מי זה? תסתכל מי זה. אמרתי שלום, מי זה אבא? מי זה סבא? מי זה? אתה. נו. לא מבין כלום. תגידי שלום. שלום. תגיד שלום. שלום. ישראל. שלום ישראל.